היי חברים, היום ליה וקרין פה מלמדות אתכם איך עובדים על גלגיליות. זה עצות שלי. אם אתם רוצים, אתם אפילו יכולים לראות איך אני עושה. אני סוג של פרו, אז כאילו זה לא כזה נורא לי. ראשון, לא עושים עם אחד, עושים עם 2, בגלל שאני רק אומרת את זה בגלל שאחותי קרין שם. היא חושבת שעם גלגיליה אחת זה ממש טוב למתחילים, אבל זה לא. קרין זה לא. כן, אבל אוקיי, אז אבל ראשון מתחילים ללכת נורמלי. תרגלו את זה משהו כמו זה 10, 11, 10 או 10, 20. כ-10-20 פעמים, 20 זה הכי טוב. ואז תמשיכו את מה שאני עושה. אוקיי, אז הגעתי. ועכשיו, אם עשיתם את זה, תעשו רגל ככה. רגל ככה. זה רק למתחילים. אחר כך אני אעשה אם זה יעבוד לכם, ואתם כבר די מתקדמים. פשוט תעצרו. את ימין תחליקו לימין, את שמאל תחליקו לשמאל. אבל עדיף שתתחילו מהרגל הכי טובה שלכם. זאת שלי, אז אני פשוט מתחילה ממנה. אוקיי, אני אחזור שנייה. אוקיי, חזרתי. אז פשוט תתחילו לרכוב. עוצרים, ממשיכים, עוצרים. שמאל לשמאל, ימין לימין. שמאל מחליק לשמאל, ימין מחליק לימין. ואם אתם כבר עשיתם את זה מלא פעמים, אז פשוט וופ, וופ. וחכו כי עוד שנייה אני מעלה את החלק השני למתקדמים. ביוש.